שלום כולם, כאן ניה בועז פיילר, מה שלומכם? היום יותר בועז מניה, אבל יש ימים שבא לי להיות יותר בועז, ולפני הווידאו הזה חשבתי, מה, אז אני צריכה עכשיו להיות יותר נשית בשבילהם? לא, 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 מי שאני זה מי שאני מראה לכם, מי שאני זה מי שאני מראה לכם במקרה הזה. שימו לב, הטון משתנה, זה פשוט לא יאומן. בועז, ניה, היא הרבה יותר כזה. אני מקווה שהקורונה עוברת עליכם עם חיוך גם כן, שדברים מתחילים ליפול למקום, שהאביב בפתח מאיר את עיניכם. אני רציתי להגיד שיש הזדמנות פז. אני הורדתי את כל המחירים שלי ב-40%, לא כי אני הייתי צריך, אלא מתוך שירות לקהילה שלי. בזמן הזה אפשר להשתמש בי לקריאות, אפשר להגיע לקורס שמתחיל ביום ראשון ה-12 לחודש, בין השעות 10 בבוקר ל-11 וחצי בבוקר, לנצל את הזמן הזה, בעצם להפוך להיות אסטרולוגיות בזמן הזה, לדעת איך לפתוח מפה בעצמנו, להבין יותר. זה 3 תשלומים של 500 שקל כל אחד, 1,500 שקל ואתם בפנים, וזה ממש שווה. הקורונה תעבור, הזמן הזה יעבור, ו... לצערי לכולנו יהיה פחות כסף אחר כך, אז זה ממש תוכנית השקעה טובה לנצל את המחירים הנמוכים עכשיו כל עוד זה פה. בנימה אופטימית זו, בוא נעבור לתחזית. אנחנו הולכים לקראת שבוע מאוד מאוד מעניין. אנחנו הולכים לקראת סופרמון שלישי של השנה. המון אנרגיות באוויר, המון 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 אנרגיות, וזה הולך ונבנה בעצם עד השמיני לחודש. והאנרגיות האלה יכולות גם להוציא אותנו קדימה מהתקיעויות שלנו, אבל גם להפוך אותנו לפחות סבלניות וסבלנים. ולכן זה זמן קלאסי, קצת כמו במחאה החברתית, אותה אנרגיה. שאנשים יוצאים לרחובות, שלאנשים נמאס. ואני לא מדברת על זה רק במובן החיובי של המילה. כלומר, כולנו יכולים לאבד את הסבלנות שלנו מאוד מהר, ואנחנו יכולים לראות גם כל מיני משוגעים מאבדים את זה, ואנחנו יכולים לראות הרבה יותר קריזות וקונפליקטים ועימותים ואגרסיות בזמן הזה. וזה הדבר שאני הכי מפחד ממנו. אני שמעתי דברים נהדרים של כל מיני אנשים על הקורונה, כל מיני מורים ומורות רוחניים. כל כך הרבה כיף לראות את הגאות הזאת של החוכמה, של האהבה, של הדאגה הדדית, של הידע הזה שאנחנו לא נפרדים, שאנחנו אני חושב קוראים לו משהו איינשטיין, אבל לא אלברט. אמא שלי שלחה לי סרטון שלו, כן, חזרנו לדבר, רק שתדעו, לפני כמה ימים, שעה טובה, נכון, ג'ורג'יה. ויש פה עניין עם התובנה הזאת, שאנחנו לא נפרדים, בין אם נרצה או לא נרצה, וכנגד הרצון שלנו לאגור, לקחת יותר נייר טואלט, לקחת יותר ביצים, שרק לנו יהיה טוב. שרק לנו יהיה טוב, והאחרים לא אכפת לנו מאחרים, ופתאום אנחנו מבינים שזה לא עובד ככה. שיהיה לנו טוב רק אם לאחרים יהיה טוב גם כן. שאנחנו צריכים הדדיות, שאנחנו צריכים קהילתיות, שאנחנו צריכים שייכות ומשפחה. גם בקונטקסטים הרחבים יותר של המילה. ושאני אהיה יותר עשיר ועשירה ככל שאני אתן יותר. ככל שיהיה לי מערכת תמיכה יותר רחבה שתיתן לי כשאני צריכה. לא אם אני אעמוד לבדי, זה מתפורר. ואנחנו עוברים חניכה לעידן הדלי השנה. אמרנו את זה בעבר, אני אומר את זה שוב. והדבר הזה ימשיך לאורך כל השנה. החניכה הזאת. השינוי הזה. והנה אנחנו מגיעים לשלב שהוא כבר הרבה יותר קל, אבל מגיע אלינו עוד איזשהו פיק ביוני-יולי, ועוד איזשהו פיק בסוף השנה. לאו דווקא של מחלת קורונה, אבל של האפקטים, של השינוי.
אם אתם חושבים ששוק העבודה והכלכלה לא הולכים להשתנות בחמש שנים הקרובות, תשכחו מזה. זה לא הולך לעבוד כמו שזה עבד. וככל שאנחנו נתקדם קדימה יותר מהר, ככה אנחנו נסבול פחות. ככל שנצליח לגרום למי שכרגע מרוויח מאיך שהמערכת מסודרת, ולגרום להם להבין שגם הם ירוויחו יותר מההדדיות הזאת בסופו של יום, אז כולנו נסבול פחות, גם הם. כי יש פה גם עניין של קשר מוסרי לשוויוניות. שוויוניות של חומר בעולם הזה, ולא בעלות, לא אגירה של חומר, וזה לא משנה כרגע אם זה חומר או כסף. משאבים. והתובנה הזאת מחלחלת. אי אפשר ש 60% מההון יוחזקו על ידי 10% מהאוכלוסייה, ובתוך ה-10% הזאת, ה-10% האלה בערך 90% שייכים ל-1% העליונים, 1.5% העליונים. אז 1.5% מהעולם שולט ברוב המשאבים בעולם, שזה די מטורף. בעוד שלאנשים אחרים יש מלחמות על יום-יום. וזה לא משנה אם אנחנו ירשנו או עשינו את הכסף הזה. כל עוד יש לנו יותר ממה שאנחנו צריכים, הדבר הזה צריך להשתנות. תודה, ג'ורג'ה, שאת מסכימה איתי. בואו נדבר על השבוע, על מה שקורה. קודם כל יום שבת, 4 לחודש, היה כיף של יום, יום רגוע יחסית, יום עם אנרגיות הרבה יותר שלבות, ויום שמשי בשמיים הוא היה, וגם באמת היה יום שמשי. יום ראשון, 5 לחודש, יופיטר בצמידות לפלוטו, בום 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 בום, דיברנו על זה בסרטון שעבר. אני לא אדבר על זה שוב, אבל זה פלוטו זה טרנספורמציה ויופיטר זו הערה. יש פה הערה של החלקים הכי חשוכים, השדים, הפחדים, הזיהום שמסתתר בדפנות הביובים שלנו, צף אל אוויר העולם. ומבקש מאיתנו בעצם להתייחס אליו ולהשתנות. יותר מהכל, הכוכבים האלה משפיעים על מערכות אקונומיות ומערכות ממשל, על החוקים שכולנו חיים בהם, על המבנה השלטוני והחברתי, ומוציאות את האוויר מכל דבר שלא באמת מחזיק מים. השישי לחודש, יום קצת מבולבל, לא טוב לתקשורת כל כך, אבל יכול להיות כיף לגלישה על פני הדמיון דווקא, במיוחד מאחר הצהריים, וכל מיני הנאות מתוחכמות יותר, שיכולות להיות קשורות גם לבריאות, פעילות גופנית וכל מיני דברים כאלה. יום שלישי, 7 לחודש, יום רגיש, כי הירח נמצא במולות לחירון. אז לשים לב לרגשות הפנימיים שלנו ולא להיות ריאקטיביות בגלל שאנחנו קצת רגישות באותו יום. וזה גם היום שמאדים יעמוד במרובה לאורנוס. זאת ההשפעה שאמרתי בהתחלה שהייתה גם סוג של האנרגיה שלה בזמן המחאה החברתית, שמוציאה אנשים קדימה, שמוציאה אנשים לרחובות, ש מנתקת אותנו מהתקיעויות שלנו ודורשת מאיתנו פעולה, ואנחנו כולנו צריכים להיזהר לא להיות חפוזים ומהירי חימה, אלא דווקא להפעיל שיקול דעת פה בזמן הזה, יעזור לנו מאוד, וזה מוביל אותנו אל הסופר ירח ורוד ב-18 מעלות מוזניים ו-44 דקות, מעלה 18 ו-44 דקות המעלה. זה סופר ירח, עוצמתי מאוד, הוא עומד במרובה על הצמידות הזאת של פלוטו ויופיטר, בזמן שבשמיים
יש גם את האורנוס מאדים הזה. אם יש זמן שבו אנחנו נראה טרנספורמציה מתחילה ברמה יותר גדולה, יותר נרחבת בעולם, אם נראה את הגלים האלה מעמיקים, זה עכשיו. זה לאורך השבוע, שבועיים הקרובים. ובהחלט השבוע אנחנו נוכל לראות את האנרגיה הזאת בשיאה גם בחיים האישיים שלנו. ועוד פעם אני אומר, תשתדלו להיות כמה שיותר הגיוניים ולהבין שאם נצליח לראות את הדברים כפי שהם ולא בצורה יותר מדי דרמטית כרגע, ייטב. דווקא בעניין של מערכות יחסים אישיות, הנאה ממערכות יחסים, סקס, אוכל, שתייה, הנאה מזה שאני בגוף, זמן מצוין לרפא את כל המקומות האלה השבוע, ממש. כלומר, קצת זמן להיות כמו השפנים והדבורים. ואני ממש מקווה שיש לכם עם מי. וגם אם אין, תזכרו את הדבורים. הדבורים ויתרו על לעשות סקס עם עצמן, ועם החברות שלהן או החברים שלהן, בשביל לעשות סקס עם הטבע. להיכנס אל הפרח, לקחת את הזרעים שלו, ולהעביר אותם אל הנקבה. וחושבות שהן לא נהנות מזה? הן נהנות בדיוק כמו שהפרחים נהנים מזה. ואני לא אתפלא אם גם דבורים מגיעות מזה לסוג של קטרזיס, סוג של אורגזמה, כשהן עושות את הפולינציה, את האהבה עם הטבע. את זה גילתה לי דבורה פעם, תאמינו או לא. דבורה מאוד חכמה. אנחנו יכולות להתמיר את הצרכים, את המאווים, את התשוקות האישיות שלנו, כדי לעשות אהבה עם הטבע. כדי לתרום את מה שאנחנו יכולות ויכולים לתרום, למען המשכיות החיים, למען העשרת החיים, למען ביסוס החיים. ובעצם השירות הזאת, הזה, יש הנאה גדולה כל כך. גדולה כל כך, שאני לא יודע להגיד שהיא שנייה רק לאורגזמה, כי אני לא בטוח שהאורגזמה לא שנייה לה. אז גם אם אין לנו כרגע עם מי להיות, יש לנו את עצמנו, ויש לנו את העולם שאנחנו חולשות עליו. ובעולם הזה יש לנו אחריות, אחריות אישית, להיות הגנן או הגננת שמטפחים את הגן הזה. שעושים את זה כמו בראשית ב', לא כמו בראשית א', מתוך שירות. מתוך ידיעה שאני והגן הזה לא נפרדים, וככל שהוא יפרח יותר, אני יפרח יותר. וגם אם אני עכשיו על הברכיים מנקה שירותים, אני מנקה את השירותים של היקום, לא שלי. ולכן אני גם אחשוב עם איזה חומרי ניקוי לנקות את השירותים האלה. זה יורד להחלטות הקטנות שלנו. אנחנו חייבות להבין את זה. איזה חומר ניקוי, באיזה בנק אני שמה את הכסף, במי אני משקיע, איזה מוצרים אני קונה. מה אני נותנת לבן שלי או לבת שלי לראות בטלוויזיה, אם הם רואים טלוויזיה. כל הדברים האלה הקטנים תופסים פתאום זכוכית מגדלת, ואנחנו מבינות כמה הם משפיעות על העולם שנוצר לנו. מרקורי עובר דברים טובים השבוע דווקא. יום חמישי, התשיעי לחודש, יום קצת מעצבן, קצת דרמטי. דווקא יום שישי, עשירי לחודש, כיף, כיף, כיף של יום. זה לא אומר שהוא יהיה יום נהדר לכולנו, אבל זה אומר שמבחינת השמיים, רק היינו יכולים לצאת החוצה. אבל באמת, תעשו, כאילו, תפננו על היום הזה. תפננו עליו. זה יום מצוין לכל מיני פעילויות. יצירתיות, אומנותיות, רוחניות, גסטרונומיות, פסיכולוגיות, אינטימיות, פן ותקשורת מצוינת ביום הזה. יש איזושהי כלילות בשמיים. מרקורי עובר למזל תלה ביום שבת ה-11 לחודש. הוא פחות אוהב מזל תלה, אבל למזלנו במישהו של שבתאי עכשיו, אז הוא קצת רגוע, כי עצם המעבר של המזל תלה היה יכול לעשות את הזמן הזה לעוד יותר מלחמתי, לפחות פשרות. ודווקא המשושה הזה לשבתאי ככה
מוריד את הדברים. אני רוצה להזכיר שקורס נפתח איתי בשבוע הבא, אינטרנטי, לנצל את הזמן הזה. הוא נפתח ב-40% הנחה לרגל הקורונה. ממש, זה הנחה שלא תחזור אף פעם. ולכן כדאי לכם מאוד להירשם אליו דרך המחשב, מאיפה שאתם נמצאים בבית, בזום. נפתח ביום ראשון בין השעות 10 ל-11:30 בבוקר, כל יום ראשון. וכמובן שכשהשוק יחזור לעבודה אנחנו נעביר את זה לערב, או נעשה משהו אחר, אבל כרגע יש לנו אפשרות ללמוד גם בבקרים וזה נהדר. בואו תנצלו את הזמן הזה ותנצלו את המחיר. הוא לא נשמע אחרי שהדבר הזה עובר והקורונה תעבור. רק לכם יהיה ולי פחות כסף, אז ממש זה השקעה טובה לעשות את זה עכשיו כשהמחירים נמוכים. אני רוצה גם להגיד שגם הקריאות ב-40% הנחה, אז זה הזמן להשתמש בי. זה הכל נעשה כשירות לקהילה שלי, בהנאה ובענווה גדולה. אני רוצה גם להגיד ששבוע הבא הולך להיות לנו סרטון פנטסטי, כי דוקטור טלי סיני מצטרפת אליי לסרטון, ואנחנו הולכים לעשות לכם תחזית שבועית משותפת, אז לא להפסיד את שבוע הבא. ויש כל כך הרבה דברים מעניינים בשמיים ומאתגרים בשבוע הבא, שכדאי לכם להיות פה ולהקשיב. תודה שאתם משתפים את הסרטונים האלה, תודה שאתם מגיבים עליהם, ותודה עליכם. תמשיכו לזרוח, בלעדיכם זה לא ילך. להתראות.